שושלת צופים? אני שמע תשתחרר, זה טסטים טיים. אחלה! לא יכול לקרות מצב שלא תרקוד איתי בשביל יש דברים שנראה אותי עושים כמו אבלימה ופשוט המפעל שכולם משתרים חייכים וגם שכבן צופה למחנה, הצמרת עכשיו עם שירים שירים אותם נשירים ועשינו תראו את השניסים. עוזי. תראו את המצלמה. ערב טוב נקבע וגם כבר היום ופחד פעמים זה לא לתמוך לנו הסיכוי שדרך שככה ידביר זה פשוט הליכודים ובעיקר השתיים כבר הגיע מתי מספיק שאני אגיד אתה תקום ותיפול ותקום ותיפול ותעמוד ועכשיו תמתין אז השתיים חוטף לסוף רוני מופיע לא הייתם כלום. גומר נחסוך, נפרח ונחשוב נרקוד כאן כל אחד מאחור המסיבה חוטף לסוף אף אחד לא יודע כלום, זה כזה מצחיק. תראי את זה אופי אומר. וואו, היה ממש מעניין פה, איזה כיף. יאללה, יאללה, בוא, הלאה.